ועכשיו לביצוע אחד מהשירים היותר מיוחדים של יאיר רוזנבלום למילים של יעל טבת, נכתב פעם לפסטיבל הזמר, הרשו לי להזמין סולנית מתוך המקהלה, את מיכל. ובהתבסס על הניסיון של אריאלה, היא יודעת שהיא לא תימלט מלספר לנו למשל מה שם משפחתה. חיל. איך? חיל. חטא יוד למד? חיל ורעי אדם. חיל ורעי אדם. והאמת היא אבל שאת לא ממש פוחדת. כן או לא? אתה לא שומע את הלב שלי בגלל זה. את נמצאת במקהלה מההתחלה שלה? כן. כן? מתי התחלת בעצם לשיר? את זוכרת מתי זה קרה? מתי רצית נורא לשיר? מאז ומתמיד. והייתה לך הזדמנות לפני המקהלה להתבטא? לא. זאת הייתה ההזדמנות הראשונה? יא, הרבה. באת לבחינה? איך זה הלך? אתה רוצה את כל כן, ה... כן, כן, כן. אמרו לי שמקימים מקהלה בחולון, ושיבוא לנהל אותה יאיר רוזנבלום, ושהוא איש נורא קשה, ועוד כל מיני סופרלטיבים. אמרתי, אני חייבת לעבוד עם האיש הזה, ובאתי. מה שרת בבחינה, את זוכרת? את האיש מן הבקעה. אה, עשית בשכל, זה היה שיר של יאיר. למרות שלפעמים דווקא זה מסוכן יותר. לא, זה שיר שהוא איבד, אני חושבת. כן, זה בכל אופן מלהקת פיקוד מרכז. אוקיי, בתוך, בבקשה. הנשמות שלי, אתה שולט. שבי פורט את במבט אותה תמצא וברכישה אחת רפה אם בתנועה שהיא מוצנעת מילה שנאמרה בלי דעת וכולם נשקעים לחוק מריך אני ימים זורמים אליך אני ציפור אומרת שירה ובלעדיך אין בימה אני קשרים לחוק מליך כוכב נופל בדמותך לך שפות מהן כוחי ניטל בחלומות שלי קשים אבל כשתדברי מצוד מאוד אותך פילנתי לי בסוד היו שריפות בי ויותר הפכתי מי שהוא צבא משקעים לחוק מריך אני ימים זורמים בנך אני ציפור אומרת שירה ובלעדיך אין בימה אני קשרים לחוק מליך כוכב נופל
בדמותך.